טוב, אז אנחנו בפרשיות של יציאת מצרים, מתן תורה, אלה המשפטים, סביב זה. אומר המדרש, כל פעל השם למענהו. זה פסוק במשלי. אומר עליו המדרש, כל פעל השם למענהו, כל מה שפעל השם, כל מה שהוא פרה בבריאה, למענהו. מה הכוונה? כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בששת ימי בראשית, לא ברא אלא לכבודו ולעשות בהן רצונו. שני דברים. לכבודו ולעשות בהן רצונו. זאת כל מה שברא השם זה לצורך זה. שני הדברים האלה, לא יותר. ביום הראשון ברא שמיים וארץ, לכבודו, שנאמר כה אמר השם, השמיים כסאי והארץ אדום רגליי. אז השמיים, כביכול, זה כיסא. צריך להבין מה זה, טוב. ועוד פסוק, השמיים מספרים כבוד כל, השמיים משבחים, השמיים משבחים את בורא עולם, מספרים. וכן האור שנברא ביום הראשון, לכבודו, דכתיב אותה אור כסלמה, אותה שמיים כעירייה, הקדוש ברוך הוא משתמע. האור הזה הוא בשבילו. ביום השני רקיע, לכבודו, למה צריך רקיע? שיעמדו שם המלאכים ויהיו מקלסים אותו, שנאמר הללו ברקיע הוא זו. יש גם הילול, יש גם דיבור מהרקיע. ביום השלישי, דשאים ואילנות. ומצינו שהדשאים מקלסים, גם הדשאים משבחים את השם. שהדשאים מקלסים לקדוש ברוך הוא, שנאמר, יתרועו אף ישירו. ומניין אף האילנות שהם מהללים. אז ירננו עצי היער מלפני השם, גם אמרה. אתה מוצא שציווה הקדוש ברוך הוא מן האילנות לעשות מהן מצוות. זה לא רק שהם משבחים, יש גם כן מצוות שנעשות בצומח. בפרה אדומה ציווה להשליך בשרפתה עץ ערב ואזוב, והזעת מנידה באזוב, ותארת המצורע בעץ ארז ואזוב. ובמצרים להגיע אדם אל המשקוף ואל שתי המזוזות, עשו את זה עם אזוב, טבלו את האזוב בדם. כאן הוא סוגר את הפינה שהוא התחיל איתה, לכבודו ולעשות בהם רצונו. זה גם... הם מהללים, כבודו של בורא עולם, זה סוגיה אחת. סוגיה השנייה זה, גם נעשה בהם מצוות. הם באו לעולם כדי לקיים מצוות. המים ביום השלישי שכנסן מעל הארץ, כתוב, יקבו המים למקום אחד, ומשם כילוסו עולה. המים הם גם מקלסין, שנאמר, מקולות מים רבים אדירים משברי ים, אדיר במרום השם. אז יש קולות, מהמים יש קולות. מה הם צועקים הקולות האלה? אדיר במרום השם. גם המים מקלסים. ביום הרביעי מאורות, לכבודו ברם, שנאמר, הללו שמש וירח. ביום החמישי ברא עופות לכבודו, להקריב מהן קורבן, שנאמר, אם מן העוף עולה קורבנו. ביום השישי בהמות, לכבודו, להקריב מהן קורבן. אדם כי הקריב מהן קורבן להשם, מן הבהמה. וביום השישי ברא בו אדם לכבודו, שנאמר, וזה הפרק תהילים, הללו את השם מן הארץ, תנינים וכל תאומות, אש וברד, שלג וכיתור, רוח, שערה, עושה דברו, כל הדברים האלה הם מהללים. הערים וכל גבעות, עצפרי וכל ארזים, החיה וכל בהמה, רמס וציפור, כנף, מלכי ארץ, וכל לאומים, גם הגויים, שרים וכל שופטי הארץ, בחורים וגם בתולות, זקנים עם נערים. אומר סוגר המדרש, הווה מכאן אתה רואה, כל פעל השם למענהו. כל מה שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם, זה למענו. מה זאת אומרת למענו? לכבודו ולעשות בהן רצונו. מה שבעצם כאן במדרש הזה כתוב, דבר שאנחנו לא כך שמים לב אליו ולא כך מבינים ככה בצורה פשוטה. אנחנו חושבים שהבריאה היא, מושא הבריאה זה האדם. האדם מהלל את בורא עולם דרך השמיים. הוא רואה שמיים, הוא מתפעל, מהלל את השם. הוא רואה ארץ, רואה תשעים, רואה אילנות, מהלל את השם. הכל זה האדם, האדם, האדם. במדרש הזה כתוב, זה נכון, גם האדם. אבל בבריאה הזאת היא בעצם היא נבראה להמון המון המון דברים, ולכל דבר יש מטרה בפני עצמו. השמיים, כי הם צריכים להלל. הארץ, היא צריכה להלל. כל פרט בבריאה, הוא בעצמו מהלל, כן, יש שם פרקי שירה, ממש, כל חיה מה אומרת, זה אומר ככה, זה אומר ככה, זה אומר ככה. אז יש אדם ויש בריאה. זה לא רק האדם. האדם זה אולי נזר הבריאה, הכי חשוב בבריאה. אבל בבריאה כל דבר הוא בפני עצמו.
זאת אומרת, כשאדם מניח תפילין, והתפילין עשויים מאור של בהמה, אז פה הבהמה מקיימת מצווה. הבהמה נבראה כדי שיעשו ממנה גם מצוות, למשל תפילין או קורבן. כשהתפילין על האדם, לנו נדמה שהתפילין זה, הבהמה זה כלום, האדם המניח תפילין זה העניין. האדם המניח תפילין זה עניין, אבל גם הבהמה פה בעצם כביכול מניחה תפילין. בה נעשו תפילין, והבהמה באה, היא מקיימת בעצם את לשם מה היא נבראה. היא נבראה לעשות בעין רצונו. ולא ברור שזה יותר חשוב מזה. הוא ברא את זה לזה ואת זה לזה. ואנחנו זה לצד זה. זה לא רק האדם וכל השאר זה תפאורה. זה הרבה יותר כל פעל השם למענהו. לא רק האדם, לא רק האדם. אלא כל מה שהשם ברא בעולם, הוא עצמו במטרה. הוא עצמו יש לו מטרה לשם עצמו. יש לו תפקיד. יש לו תפקיד. וזה חזל עם כל הזמן, לאורך כל הדרך. רבי אבא בר כהנא בשם רבי לוי אמר, משל למלך שבנה פלטרין, והושיב בתוכה אילמים. המלך בנה פלטין גדול, והושיב שם אנשים אילמים, שלא יודעים לדבר. והיו משכימים ושואלים בשלומו של מלך, ברמיזה ובאצבע. הם אילמים, לא יכולים לדבר. אז הם היו שואלים את כבת המלך, מה שלומו? עם הידיים, תנועות ידיים, פנטומימה. אמר המלך, אילו היו פיקחין על אחת כמה וכמה, מרמיתי מושיב כאן אנשים שיודעים לדבר, ודאי שהקילוס היה הרבה יותר מכובד, לא בפנטומים האלה, היו ממש מדברים. הושיב בה המלך דיורין פיקחין, עמדו והחזיקו בפלטין, אמרו, אין פלטין זו של מלך, אז הוא הכניס בני אדם, שיהיו בני אדם שמדברים. אלה נכנסו לתוך הפלטין, אמרו, זה שלנו בכלל, לא של המלך. שלנו היא, אמר המלך, תחזור פלטין לכמו שהייתה. עדיף האילמים. זה המשל, מה הנמשל. כך מתחילת בריאתו של עולם, לא היה כילוסו של הקדוש ברוך הוא עולה אלא מן המים. זה שכתוב מקולות מים רבים, אדירים, משברי ים. בתחילת הבריאה יש יום ראשון, שני, שלישי, עוד אין אדם. כל כילוסו של הקדוש ברוך הוא עולה מהבריאה, לא מהבני אדם. והבריאה כל כולה היא נחשבת כמו אילם ליד האדם. האדם יש לו את כוח הדיבור הגדול. ומה היו אומרים, אדיר במרום השם? אמר הקדוש ברוך הוא, מה עם אלו שאין להם לא פה ולא אמירה ולא דיבור, והרי הן מקלסין אותי, כשעברה האדם על אחת כמה וכמה? ושם המדרש ממשיך, אז הוא ברא האדם, ומה עשה האדם? מרד בבורא עולם. אז הביא הקדוש ברוך הוא את המים, אותם המים שהם היו בהתחלה מקלסין, והם מחו את האדם, זה המבול. הקדוש ברוך הוא החזיר את זה למצב של תחילת הבריאה. זאת אומרת, תחילת הבריאה זה היה רמת קילוס של הבריאה, לא הבן אדם. הביא בן אדם, איך אומרים, יצור על שיודע לקלס עוד יותר טוב בהם. אבל האדם מרד בזה. אמר הקדוש ברוך הוא, תחזור הבריאה להתחלה שלה. אם הכל התחיל והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום ורוח אלוקים מרחפת על פני המים, אז הוא יחזיר ועשה את המבול שהכל שוב מכוסה במים. והבריאה מקלסת בצורה הבסיסית שלה. הבריאה מקלסת בלי אדם. פשוט בלי אדם. אז אנחנו רואים שהכילוס של העולם זה כילוס שלא תלוי באדם. יש אדם שמקלס ויש בריאה שמקלסת. וזה שתי מטרות, כל אחת היא עומדת בפני עצמה. ממילא אנחנו גם מבינים את המשנה בראש השנה, בארבעה פרקים העולם נידון. בפסח על התבואה, בעצרת, זה חג השבועות על פירות האילן. ראש השנה, כל באי עולם עוברים לפניו כבני מרון, זה בני האדם, זה יום הדין לבני האדם. שנאמר, היוצר יחד ליבם, הבנין כל מעשה, כל הפסוקים. ובחג, בחג הסוכות, נידונים על המים. מי נידון על המים? מי נידון על התבואה? מי נידון על הפירות? לא הבני אדם על הפירות, הבני אדם נידונו בראש השנה. אלא על התבואה ועל הפירות ועל המים, זה ימי דין שלהם עצמם, שלהם עצמם. מה שייך פה דין? כי יש להם תפקיד, האם הם עומדים בתפקיד שלהם? הם נבראו לקלס. אז אתה שואל, אין להם בחירה. הקדוש ברוך הוא אמר, תדשי הארץ דשא, עץ המזריע, עץ פרי עושה פרי. אומר רש"י, שיהא טעם העץ כטעם הפרי. עץ פרי עושה פרי. זה עץ פרי, העץ יש לו טעם של פרי, והוא גם עושה פירות.
מה כתוב אחרי זה? שהארץ עשתה עץ עושה פרי. הארץ לא עשתה עץ פרי עושה פרי. היא עשתה עץ שיודע לעשות פירות. הארץ לא שמעה בכל השם. היא לא עשתה את דבר השם. השם אמר עץ פרי עושה פרי. והיא עשתה עץ עושה פרי. אתה תואם קרש, את הקרש, את הגזע של העץ, אין לו טעם של פרי. זה לא הייתה כוונת השם. אומר רש"י שיהיה טעם העץ כטעם הפרי, והיא לא עשתה כן. אלא ותוצא הארץ ועץ עושה פרי. ולפיכך, כשנתקלל אדם על עוונו, כשהאדם הראשון חטא, אז הוא נענש. נפקדה גם היא על עוונה, גם היא נענשה. ונתקללה, ארורה האדמה בעבורך, ביצבון תאכלנה, וקוץ ודרדר תצמיח לך, ואכלת את עשב השדה. השילוב של העונש של האדם הראשון, מה הוא נענש? שהאדמה תוציא קוץ ודרדר. האדם חטא, האדמה מה חטאה, מה עכשיו תיקלה? האדמה רצתה לעשות את צון קונה, להצמיח דברים טובים, לא קוצים ודרדרים. למה היא נענשה? האדם מגיע לעונש, לא האדמה. אז אנחנו אומרים, מה זה האדמה? האדמה זה כלום, הכל זה רק האדם. לא אומר רש"י. רש"י בחומש, כן, לא זוהר. רש"י בחומש, וזה חז"ל. האדמה נענשה, האדמה היה איתה בעיה, נפרעו ממנה כשנפרעו מהאדם. הכל ביחד. כן, חז"ל אומרים, יש כל מיני דברים, בשביל ארבעה דברים, המאורות לוקים. המאורות, כן, השמש, ירח. עשה מקלם תמיד היה אומר, המאורות לוקים, זה צער גדול להם, למאורות. לנו נדמה שאם קורה משהו בבריאה, זה צער לאדם. זה כל הסיפור זה האדם, האדם, האדם. לא, המאורות לוקים, זה צער למאורות, שהם לא יכולים לעשות בעצם את התפקיד הגדול, להעיר כמו שהם צריכים להעיר. זה צער גדול להם. אנחנו מסתכלים על הבריאה כמו איזה גולם. זה לא נכון. בתפיסה של היהדות, העולם זה משהו חי, משהו חי עם תפקיד. ממש עם תפקיד משמעותי. אצל אברהם אבינו אנחנו מוצאים שהוא... זה היה בנפשו להכניס אורחים. וביום השלישי למילתו, שזה יום שמאוד כואב, אז הקדוש ברוך הוא ריחם עליו, הוציא חמה מנרתיקה, שלא יהיו עוברים ושמים, שלא יטריחו את אברהם אבינו בהכנסת אורחים, שיוכל לנוח. אבל אברהם אבינו היה לו צער מזה. הוא יושב פתח האוהל כחום ביום, חפש, מסתכל, אולי יש אורחים. בגלל הצער הזה שהוא רוצה לעשות את מה שהוא רוצה לעשות ולא יכול לעשות, הקדוש ברוך הוא הביא לו שלושה מלאכים. בדמות אדם, שלושה ערבים, הגיע. והנה שלושה אנשים מצווים עליו, ויער וירץ לקראתיים פתח האוהל, כל מה שכתוב. כשליצור יש לו חובה לעשות איזשהו משהו, והוא לא יכול לעשות את זה, זה נמנע ממנו, לא אשמתו, אבל הוא לא יכול לעשות, הוא אנוס על הדבר. יש לו צער מזה. המאורות לוקים זה צער להם. זה יצור חי. הסיפור של האדם והבריאה זה בעצם אותו דבר בדיוק, אותו עניין. דיברנו על זה גם בשיעורים הקודמים. אמר רבי יוחנן בן שאול, מפני מה אמרה התורה להביא עגלה בנחל? כן, אם מוציאים אדם שנרצח ולא יודעים מי רצח אותו. לא יודעים. וזה בעיה, מישהו פה יש רוצח מסתובב, וזה כתרוג גדול על עם ישראל. מביאים עגלה ערופה ועורפים וכל הזקנים, באים וסומכים את אלה מעלי עגלה, ואמרה, ידינו לא שפכו את הדם הזה, כפר לעמך ישראל, טקס שלם. אבל מביאים את העגלה לנחל. אמר הקדוש ברוך הוא יבוא דבר שלא עשה פירות, ויעריף במקום שאין עושה פירות, כן, מביאים עגלה שעדיין לא הולידה, שלא עשתה פירות, במקום שאין עושה פירות, ויחפר על מי שלא יניחו לעשות פירות. נרצח פה אדם שלא יכול לעשות פירות. מה זה פירות של האדם? אם נגיד שזה ילדים שהוא לא הוליד, ואם הוא כבר הוליד ילדים. מה נגיד לו? אולי הוא יכל להוליד עוד ילדים ולא הוליד. ואם הוא היה סריס? לא יכול להוליד. אז אין עגלה ערופה על כזה נרצח. ודאי שיש. אומרת הגמרא, מה זה... איזה פירות? מצוות. אדם צריך לעשות רצון השם. כל פעל השם למענהו. כל הבריאה כולה יש לה תכלית אחת. אנחנו קצת מתאים את התכלויות, אנחנו מסתכלים על עצמנו כתכלית הבריאה. ואוהבים לשעבד את הבריאה לצורכי עצמנו גם. אבל כל פעל השם למענהו. יש פה איש שלא יכל לעשות את מה שהוא צריך היה לעשות. לא אשמתו, הוא נרצח. הוא לא יכול לעשות פירות. הבריאה
כן? לוקחים דבר, כל הבריאה כלה זה בעצם כמו עץ פרי, עץ שאמור לעשות פירות. דיברנו זה בשיעור הקודם, האדם הוא עץ השדה, האדם זה כמו עץ. עץ שאמור לעשות פירות. הבריאה כולה, יש עם משהו שאמור להוליד דברים ולעשות דברים ולעשות דברים. איזה דברים בדיוק? כל פעל השם למענהו. אומר המדרש על הפסוק, ראה את מעשה האלוקים כי מיוחל לתקן את אשר יבטו. זה פסוק כזה. תסתכל את מה שהשם עשה, מי יכול לעוות את מה שהוא עשה? בשעה שברא הקדוש ברוך הוא את אדם הראשון, נטלו והחזירו על כל אילני גן עדן. ואמר לו, ראה מעשה ידי כמה נעים ומשובחים ממנה. כך סיום אותו בבריאה, אמר לו, תסתכל, תראה איזה יופי של בריאה קיבלת. בכל מה שבראתי, בשבילך בראתי. תן דעתך שלא תקלקל ותחריב את עולמי. שאם קלקלת, אין מי שיתקן אחריך. ההבחנה בין האדם לשאר הבריאה הזה, שהבריאה לא יכולה לקלקל את הבריאה. האדם הוא בעצם זה שאוסף את כל פרטי הבריאה ואמור להנהיג אותה בצורה נכונה. אדם במעשים שלו הוא לא כמו הבריאה. הבריאה יש לה תפקיד ולאדם יש תפקיד. האדם ביכולת הענקית שלו זה להחריב את כל הבריאה. הוא יכול להחריב את כל מה שסביבו. הבריאה לא יכולה להחריב את כל מה שסביבה, אין לה את הכוחות האלה. לאדם יש את זה. זה היתרון של האדם על כל הבריאה. אבל לא שהבריאה זה איזשהו גולם שהוא כחומר ביד היוצר אצל האדם. האדם יעשה איזה מה שהוא רוצה. לא, לבריאה יש תפקיד, ולאדם יש תפקיד. לפעמים התפקידים מצטלבים ביחד. אבל לה יש תפקיד, ולאדם יש תפקיד. אבל האדם ביכולות הענקיות שלו זה להחריב את כל הבריאה, לעצור. כביכול, הוא הצינור הגדול שיודע להנהיג את כל הזרימה הענקית של הבריאה למקומות הנכונים. זה הכוח של האדם. אבל לא שהוא הוא ואין בלתו. לא, לבריאה יש תפקיד משל עצמה. היא נידונת על התפקידים שלה. האם היא עושה את תפקידה כמו שצריך? היא נענשת כשצריך. היא נענשת, מצאים לו בחזל, היא נענשה. חטא לבנה. ולבנה גם כן מצאנו. הקדוש ברוך הוא העניש אותה. הלבנה רצתה גם כן להיות, אין שני מלאכים משמשים בכתר אחד, אמר לה, לכי מעטי את עצמך. ומאז יש לנו את הלבנה, כמו שאנחנו רואים אותה, מוקטנת, חלשה. עתידה לחזור, עתידה לחזור. זה קידוש לבנה. האזינו השמיים ואדברה, ותשמע הארץ אמרי פי. כך היה משה רבינו מעיד בעם ישראל, מביא שני עדים, שמיים וארץ. מה זה העדות הזאת? האזינו השמיים ואדברה, ותשמע הארץ אמרי פי. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, אמור להם לישראל, הסתכלו בשמיים שבראתי לשמשכם, שמה שינו מידתן? השמיים יום אחד החליטו להפסיק להיות שמיים. בן אדם פעם מחליט להפסיק להיות בן אדם, התחיל להתנהג כמו חיה. האם השמיים פעם שינו את תפקידם, הפכו להיות משהו אחר? או שמה גלגל חמה יצא ממערב? אולי השמש פתאום החליטה להתחיל להסתובב הפוך? לא, ולא עוד. אלא ששמח לעשות רצוני, שנאמר, והוא כחתן יוצא מחופתו. הבריאה לא רק שהיא לא משנה ממה שבורא עולם אומר לה, אלא היא עוד שמחה לעשות רצונו. שמחים, ססים ושמחים לעשות רצון קונן. ותשמע הארץ אמרי פי, הסתכלו בארץ שבראתי לשמשכם. שמה שינתה מדתה? יש חוקי טבע בארץ. הם שינו? שמה זרעתם ולא צמחה? יכול להיות שזרעתם משהו ולא יצא כלום. פשוט הגרעינים החליטו להפסיק להיות, להניב ולהתרבות. לא, אין דבר כזה. או שמא זרעתם חיטים והעלתה שעורים? או שמא אמרה פרה זו אינה חורשת? או שמא אמר חמור זה אינו טוען? החיות התחילו למרוד? לא, כל חיה יש לה את האופי שלה, וכמו האופי שלה בדיוק ככה היא מתנהגת. לא משנים. וכן לעניין הים אומר, האותי לא תיראו נאום השם, אם מפניי לא תחילו, אשר שמתי חול גבול לים. בהתחלה הרי הים כיסה, הים, המים כיסו את כל הכדור. ואז ביום השלישי אמר השם, יקבו המים למקום אחד ותראה היבשה, ומאז הוא שם חול גבול לים. הוא אמר לים, אתה לא עובר את הגבול הזה. שמשעה שגזרתי עליו, שמה שינה מידתו ואמר, אעלה ואציף את העולם? האם הים חזר פעם בחזרה. עכשיו, כל מי שהיה ליד הים, הים לרגע אחד לא נח. ההבדל הוא כמה הוא נע, אבל הוא אף פעם לא נח. הים תמיד בתנועה, והתנועה תמיד היא הסתערות על החופים.
הים כל הזמן מראה, אני אני אמור לחסות את כל העולם. אני אמור, זה שם התחלתי. לקחו לי את זה, אמור לי תעצור פה. והוא כל הזמן הוא מסתער, הוא מראה את הרצון שלו. ולא עוד אלא שמצטער על זה, לים זה קשה לו. התנועה הזאת להיעצר בחופים, זה נגד טבעו של הים, זה מצטער על הדבר הזה. שנאמר והתגעשו ולא יוכלו. הים מראה את הזעף שלו, ים זועף, הוא כל הזמן מראה, הוא לא רגוע, זה תירגע. לא, הים כל הזמן מראה. זה לא שאני לא רוצה, אני לא יכול. ברור אמר לי, לא, תעצור פה בחוף. אבל אני רוצה, הרצון שלי כל הזמן קיים. זאת אומרת, הים רוצה, יש לו רצון טבעי להתפרץ ולהשתלט על כל הבריאה. הוא לא עושה כי השם אומר לו לעצור. אתם רואים, אבל הים מתפקד כמו איזשהו משהו שיש לו רצון עצמי. הוא אומר, מה זה מים? מים? השם אומר לו ככה זה יגרה, ולא ככה, וזהו, פשוט. לא. חז"ל מציינים שהים בטבעו הוא כל הזמן מראה, הוא לא רגוע. הוא לא רגוע. הוא מראה, אני רוצה. השם אמר לי, לא, אז אני עוצר. והרי דברים אלו מקל וחומר, ומה אלו שנעשו לא לשכר ולא להפסד, הרי ים, יבשה, שמיים, ארץ, גלגל חמה, הם לא מקבלים שכר על מה שהם עושים. ומה אלו שנעשו לא לשכר ולא להפסד, כן, לשמש אין גיהנום וגן עדן, אין כמו לאדם שיש עולמות של שכר, לבריאה אין עולמות של שכר, היא לא נבראה בשביל זה. ומה אלו שנעשו לא לשכר ולא להפסד, אם זוכין הן מקבלים שכר, ואם חוטאים הן מקבלים פורענות, השמש והירח, כן, הם לא יהיו בגן עדן אם הם יעשו את מה שצריך, והם יהיו בגיהנום אם הם לא יעשו את מה שצריך. אין אצלהם את השפה הזאת. ואין חסין על בניהם ועל בנותיהם, אין להם ילדים שהם צריכים לדאוג בשבילהם. ולא שינו את מידתם. אין להם איזושהי חרב מתהפכת עליהם. והם עושים מה שהשם רוצה. לא רק שהם עושים, הם עוד שמחים לעשות. שמחים לעשות רצון קונם. אתם שאם זכיתם מקבלים שכר ואם חטאתם מקבלים פורענות וחסים על בניכם ועל בנותיכם, אתם גם כן דואגים להתנהג יפה כדי שיהיה לכם ילדים טובים וילדות טובות. על אחת כמה וכמה שצריכים שלא תשנו את מידותיכם. וזה מה שמשה רבינו אומר לעם ישראל, להאזין השמיים והדבר ותשמע ארץ אמרי פי, תסתכלו על הבריאה, תלמדו איך להתנהג. היא אין לה מה להפסיד, לכם יש מה להפסיד, והיא לא משנה, אתם משנים, איפה השכל? ואני שואל, יש להם יצר הרע? יש להם התמודדויות? יש להם אוברדרפט? מה? יש להם קשיים? יש להם צרות בבית? צרות מחוץ לבית? יש להם פיגועים? מה הקשר בכלל? איך אפשר לבוא ללמוד משהו מהבריאה לאדם? אבל רואים מכאן, נכון, זה לא בדיוק כמו אצל האדם. זה נכון. זה לא לאדם יש קשיים מסוג אחר והתמודדות מסוג אחר. הכל נכון. אבל, איך אומרים, זה עובד אבל על אותו פרינציפ. האדמה זה לא גולם, השמיים זה לא גולם, השמש זה לא גולם, גם הירח זה לא גולם. זה יצורים שיש להם את העולם שלהם, את הרצונות שלהם, את התפקיד שלהם. והם עושים את זה בלי לקבל שכר. אז זה נכון שזה לא התמודדות כמו של האדם יש, אבל אפשר ללמוד את הפרינציפ, תסתכל, תראה, הנה הם מתגברים, הם מתגברים, זה לא כמו שנדמה לנו, לא מתגברים. ככה השם עשה וככה הם נהיים. לא. השמש יכולה להחליט ברגע אחד נתון להפסיק לכבות את האש שם. היא מדליקה אש כל הזמן ומהירה ומחממת את כל הכדור שלנו. יכולה להחליט שהיא מפסיקה. היא יכולה. היא יכולה. היא לא רוצה. השם אומר, אמר לה, להעיר, אז היא מהירה. זה הסתכלות אחרת על כל הבריאה שאנחנו מסתכלים עליה. כל פעל השם למענהו, יש לה תפקידים. והיו, כן, המאורות, כן, זה אנחנו יודעים, יממה, שבועות, חודשים, אנחנו יודעים לספור, מועדים. זה תלוי במאורות, לשמש יש תפקיד. לשמש יש תפקיד. היא נותנת לנו את הזמנים, זמני היממה, הזמנים שאנחנו חיים לפיהם. יש לה תפקיד. היא יכולה להחליט שהיא לא רוצה לעשות אותו יותר. היא לא רוצה, היא רוצה לעשות רצון השם. אם היא לא עושה מה שהיא רוצה, היא עושה מה שהשם רוצה. ומכאן גם אתם בני אדם תלמדו לעשות מה שהשם רוצה, ולא מה שאתם רוצים. ועוד לכם יש גם מה להפסיד. ואם תעשו, יש לכם הרבה הרבה גם מה להרוויח.
רואים שההתייחסות לבריאה ולאדם היא ממש מקבילה. זה לא בדיוק אותו דבר, אין בזה ספק. אבל זה אותה התייחסות. דרש תודוס איש רומי. מה ראו חנניה, מישאל ועזריה שקפצו לכבשן האש? הם מסרו עצמם. אתם לא פחדים להישרף? הם לא רצו להשתחוות לצלם של נבוכדנצר. אמרו להם, הם לא זורקים אתכם לאש. אמרו שזה בכבוד, זורקו. אומרת הגמרא מסכת פסחים, נשאו קל וחומר בעצמן. ומה צפרדעים שאין מצווין על קדושת השם? צפרדעים אין להם מצווה למסור את הנפש לקדושת השם. צפרדע, שאמר לה, תהיה צפרדע, אז היא צפרדע. אין איזה מצווה למסור את הנפש לקדושת השם. זה לא בתרי מצוות של הצפרדעים. כתיב בו, ובאו ועלו בביתך, במכות מצרים, מכת צפרדע, ובתנוריך ובמשארותיך. תנוריך זה התנור, משארותיך זה איפה שהבצק בתוך התנור. מה הכוונה בתנוריך ובמשארותיך? מתי משארות מציאות אצל תנור? הצפרדעים ייכנסו לבצק בתוך התנור, בתנוריך ובמשארותיך, בבצק בתנור. מתי הבצק נמצא בתוך התנור? כשהתנור דולק או כשהוא מחובה? כשהוא דולק. פה כתוב, הצפרדעים, אמר, הצפרדעים לא נכנסות לאש, הן פחדות מאש, הן בורחות מאש. חיות יודעות לברוח מאש. במכות מצרים, הצפרדעים, משה רבנו אמר בשם השם, הם ייכנסו לתוך האש. הווה אומר, בשעה שהתנור חם, אנו שמוצבים על קדושת השם על אחת כמה וכמה, אמרו חנניה, מישאל ועזריה, אם הצפרדעים, שהם לא מצוות על זה, נכנסו לתוך האש, מסרו את הנפש על קדושת השם, שאמר להם להיכנס לאש, נכנסו. ואין להם ציווי כזה בתורה, אני מסור את הנפש. אמרו חנניה, מישאל ועזריה, אנחנו על אחת כמה וכמה. למשל, מה קל וחומר? צפרדע זה רובוט. לחצו על הכפתור ונכנסה. לא, צפרדע זה לא רובוט. השם אמר למשה שזה מה שהצפרדעים צריכות לעשות, ועכשיו זה לפתחן של הצפרדעים להועיל בטובן לקפוץ לתנורים. והצפרדע יכולה לקפוץ כמו נגד טבעה, או כמו טבעה, ולברוח מהתנורים. והצפרדעים בחרו בצורה מודעת לשמוע בכל השם ולהיכנס לתנורים. אמרו חנניה, מישאל ועזריה, אנחנו שמצווים על קדושת השם, אסור לנו שתחוות לפסל על אחת כמה וכמה. רואים חזל אחרי חזל. את ההתייחסות לטבע זה לא גולם, זה לא איזה מערכת קבועה כזאת, תקועה, שאין לה משהו אחר, היא לא יכולה לשנות. יכולה, לא רוצה. זה חידוש גדול מאוד. כן, הרמב״ם, במאיר הנבוכים כותב את זה, וגם כן הרמב״ן מביא אותו. כן, על המצוות של לא לשחוט את הפרה ואת העגל, זה ליד זה, באותו יום, לעשות הפסקה. מותר לשחוט בהמות, אבל לא להיות אכזרי, לא לשחוט את העגל ליד האם. אז אומר הרמב״ם, כי צער בעלי חיים בשה, כן, בשה זה כבש, גדול מאוד, לכבש יש צער. אין הפרש בין צער האדם עליו וצער שער בעלי חיים. בעלי חיים מצטערים בדיוק כמו בני אדם. בן אדם שלא עלינו קורה טרגדיה, יש לו, במשפחה שלו, הוא מצטער. גם הכבש כשקורה טרגדיה, הוא מצטער. קורה דבר נוראי אצלו, הוא מצטער, זה כואב לו. צד שילוח הקן, הרבה מדבר על כל המצוות האלה. הוא אומר, זה לא מצערים. צער בעלי חיים, זה לא רק שהבן אדם צריך לעבוד, תעבוד על עצמך, לא להיות אכזרי. אל תעשה דברים אכזריים, אל תצער בעלי חיים. זה, החיה מצטערת, לחיה יש צער. זה נכון שאין לה שכל כמו שיש לבן אדם, אבל בטבע שלה, כן, הרחמים שלה על הגורים שהיא מגדלת, זה רחמים גדולים מאוד. כמו רשת, אין, אומר הרב, אין הפרש. אתה מצטער, היא מצטערת, למה אתה מתחסר אליה? כמובן, יש גבולות, מה מותר, מה אסור, אבל לא לצער. בבניין אב לכל, ויקרא אלוקים ליבשה ארץ. למה ליבשה קוראים ארץ? שואלים חז"ל, אל המדרש, למה נקרא שמה ארץ? ויקרא אלוקים ליבשה ארץ, שם חדש. זה יבשה, למה צריך לקרוא לזה ארץ? למה נקרא שמה ארץ? שרצתה לעשות רצון קונה. ארץ זה מלשון רץ.
כן? כמו ערוץ. אני ירוץ, רץ. רץ זה שורש המילה רצון. אדם באופן טבעי הוא הולך, הוא מהלך, הוא לא רץ. כשאדם פתאום רץ, מה זה מראה? כשהוא הולך, אדם בדרך כלל הוא נח, הוא עומד. פתאום הוא הולך, למה אתה הולך? כי אני רוצה ללכת להגיע לזה מקום. הליכה, כן, אדם שעוקר ממקומו והולך למקום, זה מראה על רצון שיש לו, רוצה להגיע לנקודה מסוימת. ואם הוא רץ, זה מראה שהוא רוצה מאוד מאוד. הריצה מראה על הדחיפות, עוד יותר רצון. רץ ורצון זה אותו שורש. וזה שורש המילה ארץ, כן, גרעין השורש. רץ, ארץ, רץ, רצון. אז הארץ נקראת ארץ, למה? כי היא רוצה לעשות רצון קונה. זאת אומרת, יש לה רצון, זה לא מערכת אוטומטית, גולם בלי שום עולם פנימי. לא, יש איזה עולם פנימי גדול מאוד, עולם פנימי גדול מאוד, שפשוט הוא רוצה לעשות רצון קונו. הוא רוצה, הוא רוצה, הוא רוצה. ומכאן הקל וחומר תמיד אל הבני אדם, תלמדו מהבריאה. תלמדו מהבריאה. זה השלב הראשון של הדברים שאנחנו רוצים להגיד. זאת אומרת, יש לנו אדם ויש את הבריאה. אנחנו רגילים תמיד לחשוב, וזה טעות, זה שגיאה, כן? שהבריאה זה איזשהו אוטומט בלי מערכת פנימית עמוקה. זה אוטומט. מה ששמר לה היא עושה, כי אין לה שכל ואין לה רצון, היא גולם. זה לא נכון. היא באה לפה, יש לה תפקידים שהיא צריכה לעשות, והיא נידונת עליהם, והיא יכולה גם להיענש עליהם. האדם זה עוד מסגרת. יותר מפותחת, יותר עמוקה, נראה את זה עוד רגע. אז יש אדם ויש בריאה, וכל פעל השם למענהו. לא למענו של האדם, למענו של בורא עולם. הבריאה קרובה לבורא עולם. כולנו נמצאים מול בורא עולם, וכולנו אמורים להיות עץ פרי עושה פרי. כולנו אמורים לעשות פירות, לעשות פעולות שלשמה נבראנו. האדם והבריאה, אנחנו מקבילים. זה לצד זה. זה דבר ראשון שאנחנו מייסדים אותו. כמובן, זה חזלים, הכל חזלים. הבריאה בצורה מופגנת, בצורה מודגשת, היא נבריאה בצורה שהיא באה לגלות את כבודו של בורא עולם בעולם. וידעת היום והשבות האל לבביך, כי השם הוא האלוקים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת, אין עוד. הבריאה נבראה בצורה כזאתי, כדי לגלות מה התפקיד שלנו. להסתובב בעולם שבו אנחנו רואים יהודים וגויים, ואנחנו רואים לפעמים שגויים פוגעים ביהודים, ולפעמים כל מיני דברים, מאורעות בבית, מחוץ לבית, במדינה, בעולם. שרידות אדמה. למה זה? אז כולם אומרים, שכבות טקטוניות, זזות. זה לא למה זה קרה, זה איך זה קרה. איך קורה רעידת האדמה? איך זה קורה? זה קורה שיש שכבות טקטוניות, אבל למה הן זזות? הן זזות כי יש לחץ. אבל למה יש לחץ? כי יש מגמה. ולמה יש מגמה? אפשר לעשות שם בטון לשים בפנים במקום מגמה? ומה פתאום שזה קרה הרגע ולא אתמול ולא שלשום? יש בורא עולם שקורא לדברים האלה, גורם להם לעשות. הוא רוצה שזה מה שיקרה. אז כל ההסברים זה הסברים טכניים איך זה קורה, זה אף פעם לא למה זה קורה. אבל כשאנחנו מסוגלים, כל פעל השם למענהו, כל פעולה שקורית, זה מגלה כבוד השם. כשרואים כזה רעידת אדמה, ורואים, כן, את הבניינים מתנדנדים כמו עצים ברוח. אתה נכנס לבניין, מרגיש, בטון. אתה רואה שאין כלום, אין על מה לסמוך. אלא נבינו שבשמיים, זה רגעים שבהם כל מי שעמד במקומות האלה, היה לו רק על משהו אחד לחשוב, בעולם תעזור שלא יקרה כלום. הייתי פעם בטבריה, לפני כמה שנתיים, שלוש, הייתי כמה פעמים, אבל באחד הפעמים שהייתי בטבריה, אז היה שם, אני לא יודע אם אתם זוכרים, היה רעידת אדמה. כל המלון רעד. אתה יושב המיטה, המיטה רועדת. כל החלונות, כל הקירות, אין לאן לברוח. באותו רגע, זה פחד מצמית. באותו רגע זה אינטימיות מובהקת בינך לבין בורא עולם. אלוקים, אלוקים, כשיעבור, הכל יעבור בשלום. באותו רגע אתה רק איתו.
כי כל מה שאנחנו תמיד בונים סביבנו, שישמור עלינו מחמה ומגשמים ומשרב ובניינים, זה המגן שלנו ומאויבים וישודדים, תנעל את הדלת, אבל פתאום, לא הדלת, התקרה יכולה ליפול על הבן אדם. זה פחד מצמית, אין לו איפה להיות. זה לוקח לו את המקום שלו. פחד אדיר. כל פעל השם למענהו. זה השאלה למה זה קורה. זה בא ללמד את האדם לימוד. זה בא להגיד משהו. אז כל הבריאה כולה, כל מה שאנחנו רואים בסופו של דבר, אחרי שזה מאוד מסקרן לדעת איך זה קרה, תמיד צריכים להגיע בסוף, אבל ולמה זה קרה? ולמה עכשיו ולא אתמול? ולמה שמה ולא מקום אחר? וידעת היום והשבות האלה ובאך, כי השם הוא האלוקים. בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד. הכל בא לגלות שיש בורא לעולם. זה הכל, זה הכל. כל פעל השם למענהו. אין עוד תכלית בבריאה. אנחנו נהנים, יש לנו הובי כזה, אנחנו נותנים לבורא עולם איזושהי ליטרת בשר שיהיה בשקט, שיעזוב אותנו, אבל את כל השאר אנחנו רוצים לעצמנו. אנחנו בונים תכליות מקבילות לתכלית שבורא עולם ברא את העולם. אני לא אומר שאדם לא צריך ליהנות מהעולם. מי אני שאני אגיד, אני גם אוהב ליהנות. אבל לפחות לדעת, כן, זה לא המטרה של הבריאה, וזה לא מטרת ה... כן. בחזל זה מופיע, האדם שמשתמש בבריאה למשל, ולא מברך עליה, זה מעילה, הוא מועל. הוא מועל בקודשי שמיים. אתה לוקח דבר שלא בשביל זה, זה נע... דרך זה אתה צריך לגלות בורא עולם. אתה יכול לאכול תפוח, אתה יכול לאכול תפוז, אין שום בעיה. אבל אתה מברך לפני כן, ברוך אתה השם אלוקינו, מלך העולם. בורא פרי העץ. כן, הרב שך תמיד היה... כן, מתאר את התפוז, והוא אומר, איזה פלאי פלאות, התפוז כל זמן שהוא עדיין לא בשל לאכילה, אז יש לו צבעי הסוואה, הוא ירוק. אתה עובר ליד העץ, אתה לא רואה פרי. צבעי הסוואה, אני לא פה, אני לא פה. ברגע שהוא מוכן לאכילה, הוא מחליף צבע לכתום. הוא צועק מתוך העלוות העלים הירוקה, אתה רואה פתאום כתום, אלו, אלו, עזרה, בוא, קח אותי, קח אותי. ואתה לוקח אותו, הוא אומר, הרב שך, תראו איזה קליפה מגוננת יש על התפוז שישמור עליו, לאורך זמן, בטריות. אם אתם פותחים את זה בפנים, איך שכל פלח עטוף בצורה ספיישל. וכל פלח עצמו, כשאתה פותח אותו, בקבוקונים, בקבוקונים, כולם עטופים בצלופן דק. כן, אבל לא צלופן שצריכים לקלף ולזרוק, אלא צלופן שהוא אכיל. שהוא אכיל. נראה, איזה יופי, כמה פלאי בריאה אפשר לראות בתפוז, בעסיסיות שלו, במרקם שלו, בטעם שלו. ואתה לוקח דבר כזה בבריאה, ואתה אומר, בורא פרי העץ, בורא עולם ברא את העץ. את כל הפלאים, אתה מגלה, הנה, כל פעל השם למענהו. התפוז עשה את שלו, אתה עשית את שלך. כולם פה עשו את שלם, כל פעל השם למענהו. גילית, בורא עולם דרך תפוז. זה בריאה, זה צורה של בריאה. אז כל הבריאה כולה היא לגלות כבוד שמיים, וידעת היום והשבות, בידיעה, והשבות האלה לבבך, להוריד את זה ללב, להרגיש את זה, שזה דוקר, תופס, להתפעל. ההתפעלות היא, וואו, כמו תמונת נוף משגעת, כן, שככה שוברת לנו את השגרה, מה רבו מעשיך השם. אדם מרגיש את ההתפעלות פה, וידעת היום והשבות האלה לבבך. שמה? כי השם הוא האלוקים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת. זאת אומרת, לא רק כמו שהגויים תופסים, רם על כל גויים השם על השמיים כבודו. לא, פה, פה. הוא יורד כאן, הוא מלווה אותי בכל רגע, בכל שנייה, בכל דקה, וקובע לי, ועוזר לי. הכל הוא, הכל הוא איתי ביחד כל הזמן, מלווה אותי. זו תחושה אחרת, כשאדם חי ככה, בכל מקום, בכל שנייה, הוא מרגיש שהוא לא לבד אף פעם. הוא לא לבד, כוחות אדירים. אז בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת, זה בעצם מדבר, לכן גם רואים את זה, כי השם הוא האלוקים. השם זה שם הוויה. שזה בעצם מדבר על אדון הכל היה הווה ויהיה. זה בעצם שם שמבטא את המהווה את הבריאה. הוא ברא את העולם, הוא הכוח המניע של העולם. אבל אחר כך בתוך העולם יש הרבה הרבה רגעים והתחלקויות וכוחות. השם הוא האלוקים. אלוקים זה תקיף, הוא בעל הכוחות כולם. כל מה שאתה רואה בתוך הדבר הגדול הזה שבורא עולם שיגר אותו, זה עדיין הוא. רק הפעם זה מופיע בשם אחר, אלוקים. כי השם הוא האלוקים. זה השם של ההשגחה הפרטית בכל רגע ורגע. יש השגחה על כל פרט, כל דבר שקורה. כן? לית אתר פנוי מיני, כך כמו שאומר הזוהר. הכל זה הוא, בכל רגע, בכל שנייה. הכל מופעל בדקדוק רב. הגויים כופרים בזה.
הם אומרים, רמה על כל גויים השם, יש השם, שם הבעיה, כן, הוא ברע, אבל הוא טבע, ועכשיו זה כבר רץ לבד, מנותק ממנו. לא, לא. מי כאן השם אלוקינו המקביל לשבת, המשפילי לראות בשמיים ובארץ. השם אלוקינו? לא, לא. זה אדון הכל, היה ויהיה אלוקינו, תקיף ובעל הכוחות כולם. אנחנו מאמינים שהוא פה, פה הוא נמצא, כל רגע, כל שנייה. זה נקרא השגחה כללית והשגחה פרטית. אומר ארוחות חיים לראש. נצטווינו לבטוח בהשם בכל לבבך ולהאמין בהשגחתו הפרטית. גם הרמב"ם כותב את זה בעיקרי ביסודות. השגחה פרטית זה אחד מהיסודות של האמונה. להאמין בכל לבבנו בהשגחה הפרטית. ובזה תקיים בלבבך, סליחה, הייחוד השלם. זה נקרא לייחד את שמו בעולם. אנחנו קריאת שמה. קריאת שמה זה שמה ישראל. קבלו עליכם ישראל. השם, כן, שם הוויה. זה שהיווה את הכל. אלוקינו, אנחנו מאמינים שהוא כאן, אלוקינו. אנחנו היחידים בבריאה שמאמינים בזה. שהוא מהווה אותה כל רגע, כל שנייה, חי איתנו, השגחה פרטית. זה לייחד את שמו, זה שמה ישראל. זאת אומרת הראש, לבטוח בכל לבבך ולהאמין בהשגחתו הפרטית. ובזה תקיים בלבבך הייחוד השלם. בהאמין בו, כי עיניו משוטטות בכל הארץ. ועיניו על כל דרכי איש, הוא בוחן לב וחוקר כליות. כל רגע, כל שנייה נמצא בכל מקום. כי מי שאינו מאמין באשר הוצאתיך מארץ מצרים, הרי מה יציאת מצרים גילתה? כן, אנחנו הרי עוקבים יציאת מצרים. יציאת מצרים הרי דיברנו. פרעה ידע שיש. שהשם ברא את העולם. לא הייתה הבעיה. אבל הוא אמר, בסדר, זה שהעולם עכשיו שלנו, לא שלו, הוא לא כאן. הוא לא מתערב כאן. מה משה אתה אומר לי שהוא אמר לי לעשות ככה ולעשות אחרת? הוא לא מתערב. אומר לו משה, הוא כן מתערב. יש השגחה פרטית. אצבע אלוקימי, החרטומים באים אומרים, זה אלוקים, יש פה כוחות שזה לא כשפים, זה אצבע אלוקים בבריאה, השגחה פרטית, על זה הוויכוח. האם בעולם מנהל והוא קובע כאן מה יהיה, ולכן פרץ פרעה צריך לשמוע לו, אומר לו לשחרר את עם ישראל, או שלא. העולם פה זה לבני אדם, אלוקים עזב. הוא לא פה, הוא שם, בשמיים. כי מי שאינו מאמין באשר הוצאתיך מארץ מצרים, זה קראנו בשבת, אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, הדיבר הראשון. מי שלא מאמין באשר הוצאתיך מארץ מצרים, שברוע לה מתערב בתוך הבריאה וקובע מה צריך להיות כאן, אף באנוכי השם אלוקיך אינו מאמין. מי שלא מאמין בהשגחה פרטית, לא מאמין גם בשיש אלוקים. זה לא הולך, אפשר להפריד ביניהם. אחד אומר, יש אלוקים, לא קשור, לא קשור, לא קשור, אז אתה לא מאמין. ואין זה ייחוד שלם. כי זהו סגולת ישראל על כל העמים. וזה יסוד כל התורה כולה, אומר הראש. זה מה שישראל שונים מכל העמים. באמונה הזו של ההשגחה הפרטית. זה המתנה. הישמעאלים, כן, הם למדו את זה מעם ישראל, לקחו את זה. אצלהם כל דבר הם חזה, מאלוקים, מאלוקים. כמו זה, עיוותו את זה. לא צריך לדבר עליהם, כן? הם עיוותו את זה, זה מעוות אצלהם. אבל בגרעין, בגרעין של האמונה שלהם, נמצא העיקרון הזה של השגחה פרטית. אבל מעוות, הם עיוותו אותו. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברי. אומר הרמב"ן, הקדוש ברוך הוא אומר, המכסה אני מאברהם את אשר אני עושה. אברהם, הקדוש ברוך הוא רוצה להפוך את סדום. זאת אומרת, אני אהפוך את סדום, אני לא אגלה לאברהם. כי ידעתיו. מה זה כי ידעתיו? אומר הרמב"ן על המילה כי ידעתיו, שאי השגחתו בעולם השפל, לשמור הכללים, וגם בני האדם מונחים בו למקרים, אבל בחסידיו, יסום אליו ליבו לדעת אותו בפרט. אומר הרמב"ן, נכון, יש השגחה פרטית, יש השגחה בעולם, יש השגחה. אבל גם ההשגחה הזו בעולם היא לא אצל כולם אותו דבר. יש השגחה כללית ויש השגחה פרטית. אצל חסידיו יסום אליו ליבו לדעת אותו בפרט, פרטי, להיות שמירתו דבקה בו תמיד. לא תפרד הידיעה והזכרה ממנו כלל. ויש פסוקים על זה. לא יגרע מצדיק עיניו. רמב"ן, אתה רואה שמצדיק השם לא גורע את עיניו, משמע שמי שלא צדיק. הוא לא תמיד מסתכל עליו.
או הנה אין השם אל יראיו, למייחלים לחסדו. השם עיניו אל יראיו, אלה שמייחלים אליו, אז הוא מסתכל אליהם. מי שלא, לא. אז רואים, אומר הרמב"ן, שיש השגחה בעולם, אבל היא לא אותו דבר על כולם. זה דבר שמאוד קשה להבין. אצלנו כבני אדם, אנחנו מוגבלים ביכולות שלנו. כשאומרים לי, תסתכל על זה, אז אני לא יכול להסתכל על זה, כי אני מסתכל על זה. אני יכול לבחור לפה, לפה, אני מסתכל לפה, אז אני קצת, בזווית העין אני רואה את זה, אבל לא משהו, מאחוריי בכלל לא. אבל אצל הקדוש ברוך הוא זה לא ככה. אין בעיה של מוגבלות, הוא רואה הכל. מה זאת אומרת? על החסידים, על הצדיקים, על היראים, הוא כל הזמן רואה אותם, ועל השאר הוא לא רואה אותם. מה, הוא עוצם את העיניים? הרי אין לו מגבלה לראות. כן? אנחנו אומרים, אתה עשית את השמיים, שמי השמיים, וכל זמן הארץ, וכל אשר עליה. ואתה מחיה את כולם. הרי שום בריאה בתפיסה היהודית, היא לא נבראה, ועכשיו היא ברור, והיא בפני עצמה. הרי המחדש בטובה בכל יום תמיד מעשה בראשית. כל פרט בבריאה, הוא כל רגע נברא מחדש. המחדש בכל יום תמיד, בכל יום תמיד, בתמידות, כל יום לאורך כל היום. מעשה בראשית, הכל מתחדש כל רגע. זאת אומרת, לכל רגע יש איזשהו, לכל עלה, לכל דשא, כן, יש מלאך שאומר לו, גדל, עוד תגדל, עוד תגדל, עוד תנבול. כל דבר, כל רגע. מה שייך פה להגיד, יש דברים שהשם כאילו לא רואה אותם, ויש דברים שהוא רואה אותם. איך אפשר לסתכל, להבין דבר כזה? אבל הרמב"ן אומר את זה. אז זה צריך לדעת, כן? יש השגחה כללית ויש השגחה פרטית, אבל זה טעות לא כמו שאנחנו מבינים. אצלנו השגחה זה כמו בעברית להשגיח, שים עין על זה. תשגיח, תסתכל מה קורה. אז אנחנו מה זה השגחה פרטית, השם יושב ככה, משלב ידיים וצופה עלינו, צופה. אז יש כאלה שהוא צופה עליהם כל הזמן, ויש כאלה שהוא לא מעניינים, הוא לא מסתכל עליהם, שזה דבר לא מוזר, אז הוא מחיה אותם כל רגע, הוא כל שנייה, אם הם חיים זה, בדבר השם, שמיים נעשו, הוא ברוח פיו כל צבאם, וזה כל הזמן, בתמידות, כל רגע ורגע. מה שייך פה הדבר הזה? איך אפשר לחלק בזה? איך שייך? התומר דבורה, התומר דבורה זה הרמק, זה אחד מגדולה המקובלים, זה זמן האריזה, רבי משה קורדוברו. אז בספר תומר דבורה הוא כותב, וזה שכתוב, מה רבו מעשיך השם. מאוד עמקו מחשבותיך, מה רבו מעשיך השם. מה זה מה רבו? מה גדלו מעשיך השם, מהצירות כתוב. מה זה מה רבו? רבו זה ריבוי, לכאורה. אני לא מדבר פה על הרבה דברים, מדבר פה על הגדלות, על העוצמה שלהם. מה גדלו מעשיך השם, זה היה צריך להיות כתוב. אז הוא אומר, לא אמר גדלו, מה גדלו מעשיך השם, אלא מה רבו. מה זה בא להגיד? לא רבו מלשון ריבוי, אלא מלשון, כמו שכתוב במגילת אסתר, רב ביתו, או היום קוראים לזה רב. רב הכוונה היא חשוב. חשוב. הוא חשוב בתורה, בצדקות. כן, אנשים שיש להם את זה שזכו. מה רבו מעשיך השם, הכוונה היא איזה חשובים הדברים שלך. לא ריבוי, אלא חשיבות. כולם בחוכמה עשית. למה הם חשובים? כי חוכמתך דבקה בהם. כשמסתכלים על וירוס, היום אנחנו יודעים את זה כבר, המדע יודע לראות את זה. רואים וירוס זה יצור, כן, שבשביל חיידק עומד ליד וירוס, הוא לא רואה אותו, מרוב שהוא קטן הווירוס. והווירוס הזה, תראו, שיגע עולם שלם, והווירוס הזה משתנה כל הזמן. איזה יכולות נפלאות יש בווירוס? לדעת להתחמק על מערכות הגנה של חיידקים, של הגוף, של הזה. זה פלאי פלאות, מה רבו מעשיך השם, שלא נדבר על חיות יותר מורכבות, יותר גדולות. זה פלאי פלאות של בריאה, לראות את ה... כן? ברגע שהבריאה, כן? וזה היופי שלה. מה רבו מעשיך השם, ברגע שחוכמתו של בורא עולם נכנס לדבר, זה דבר נפלא, מה רבו מעשיך השם. איזה דבר גדול, איזה חוכמה גדולה יש. זאת אומרת, השגחה פרטית לא מדבר על מסתכל על דבר, זה לא הכוונה. השגחה פרטית הכוונה היא קרבה לבורא עולם. יש וירוסים, יש בעלי חיים, יש דומם, יש צומח, יש חי, יש מדבר, במדבר יש גוי, יש יהודי. ההבחנה בין כל הדברים האלה, את כולם בורא עולם מחיה בצורה שווה ואת כולם הוא רואה בצורה שווה. ההשגחה הכוונה היא
קרבה לבורא עולם. כל דבר בבריאה מקבל את החשיבות שלו עד כמה שהוא קרוב יותר לבורא עולם. ההפרש בין אדם לבין בעל חי, כן, מה שנקרא השגחה כללית והשגחה פרטית, האדם יש לו צלם אלוקים. כי בצלם אלוקים עשה את האדם, וזה פשטות גם יהודי וגם גוי. גם לגוי יש צלם אלוקים. בצלם אלוקים עשה את האדם. צלם אלוקים של האדם זה אומר שיש יותר חוכמה של בורא עולם בתוך האדם מאשר ביצור אחר. איפה אנחנו רואים את זה? אז חובות הלבבות אומר, רואים את זה אצל האדם. לאדם יש יכולת להרגיש חמלה, להרגיש אהבה, להרגיש מה זה אמת ומה זה שקר. אין שום בעל חי בעולם שמשקר או יודע לשקר. הם לא יודעים לשקר. לחיות אין את ההבחנה בין אמת לשקר. בין צודק לבין עוול. אין אצלהם את כל ההבחנות השכליות העדינות האלה. כל ההבחנות העדינות האלה זה הבחנות שהן רק נמצאות אצל בני אדם. בעולם החי אין את ההבחנות של... זה גדלות של האדם. ככל שיותר חוכמתו של בורא עולם נמצאת ביצור, ההשגות שלו הן יותר גבוהות. יותר גבוהות. זה היופי של האדם. הרבנו יונה אומר, ונשמות אני עשיתי. מפריע להרבנו יונה, רק נשמות הוא עשה. הוא עשה גם את הגופים. מה זה? ונשמות אני עשיתי. יש פסוק כזה. ונשמות אני עשיתי. בורא עולם עשה גם גוף וגם אבנים, הכל ברא. מה הנשמות אני עשיתי בא להוציא כאן? אומר הרבנו יונה לקרבתן אל העליונים. אף על פי שהגוף והכל מעשה אדם, הכל זה מעשה אדם. אבל הקרבה לעליונים זה בנשמה יותר עדינה, יותר אצילית, יותר גבוהה, יותר קרובה ללמעלה. זאת אומרת, ככל שדבר חוכמתו של בורא עולם יותר שקועה בו, אז ההשגות שלו גבוהות יותר, אז הוא קרוב יותר כביכול לבורא עולם. ואתה מחיה את כולם, כל הבריאה כולה היא בשיווי מוחלט, אין הבדל, כן? הקדוש ברוך הוא מחיה את כל הבריאה כולה. המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. אין בזה הבדל, הכל אותו דבר. אבל אחרי שיש בריאה, לכל יצור בבריאה, לפי החוכמה של בורא עולם, כן, מרבו מעשיך השם, בכל מעשה כמה בחוכמה עשית, ככל שיש יותר חוכמה, אז זה יותר רב ביתו, רב ביתו, יותר גדול, יותר גבוה, יותר גבוה, יותר קרוב. ככל שהדבר הוא יותר קרוב לבורא עולם, אז כאן מגיע כבר מערכת יחסים של קרבה בין בורא עולם לבין אותו ברוא. כמו, כמעט כמו חברים. המכסה אני מאברהם את אשר אני עושה. רש"י אומר, הרי אברהם הוא אוהבי, אני אוהב אותו. אדם שאתה אוהב אותו, אתה משתף אותו, אתה לא מכסה, אתה לא מעלים ממנו דברים. אז אברהם אבינו במה הוא שונה משאר הברואים בעולם? כי אברהם אבינו הגיע להשגות גבוהות יותר, לקרבת אלוקים גבוהה יותר. אז בורא עולם משתף אותו, מדבר איתו כקרוב, קרוב אל קרוב. כי לא יעשה השם אלוקים דבר, כי אם גלה סודו אל עבדיו הנביאים. בזמן שהיה נבואה בעם ישראל, הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא עושה שום דבר לפני שאני מגלה לנביאים לפני כן. למה? למה לגלות להם? מה שייך, הם כל כך קרובים לבורא עולם, לא לספר להם מה הולך להיות? זה תוצאה של קרבה, כמו בעל ואישה. כשבעל לא מספר לאישה משהו, או כשאישה לא מספרת לבעלה משהו, יש פה פגיעה בעצם הקשר. לא יודעת, אתה, אתה לא מספר לי? אומר, לא, זה לא נוגע אלייך. כאילו, מה, מה? לא, חזרי. אומרת לו, לא, אני אשתך. אתה קרוב, אתה משתף גם לא מה שנוגע, וגם לא מה שבשביל משהו, כי פשוט קרובים, כשקרובים פשוט משתפים. קרבה. כשאנחנו אומרים, כן, אין השם אל יראיו, למייחלים לחסדו, זה לא שהשם רואה אותם ולא רואה את האחרים, אלא הכוונה היא, הוא קרוב אליהם יותר. השגחה פרטית היא מדברת על קרבה. כל הבריאה כולה, כל הבריאה כולה היא מעשה ידיו של בורא עולם. וגם לכל הבריאה כולה, כמו שאמרנו מקודם, יש להם את העולם הפנימי שלהם. השמיים שמחים לעשות רצון קונם. יש להם רצון, יש להם שמחה בזה. הם לא עובדים על אוטומט. כן, כל הבריאה כולה ססים ושמחים לעשות רצון קונם. כמו שהספרדים אומרים, קוניהם, לא משנה. הם עושים מה שהשם רוצה. יש להם רצון לעשות. הם שמחים כשהם עושים. זה לא עובד על אוטומט. זה כמו בן אדם שעושה. לא, בן אדם זה בפאזה אחרת. מה שונה האדם? בחוכמה עשית. באדם יש חוכמה יותר גבוהה, יותר גבוהה, יותר הבנות עדינות. קרא לכם את החובות הלבבות. מה שנתה הבורא בשכל המדברים, זה הבני אדם.
כשבח האמת, גנות הכזב, ובחור בצדק וסור מעוול. כשכלב רואה עוול, הוא לא נובח יותר מאשר הוא כשהוא רואה דבר של צדק. אבל כשבן אדם רואה איזה עוול, זה שורף אותו. הוא מרגיש את התנועה, זה קשה לו. לאדם יש את הדבר הזה. וסור מעוול, גמול בעלי הטובה, בטוב והודותם. תגיד תודה, תגיד תודה. אנחנו מצפים מהאדם שידע גם להודות. וגמול אנשי הרעה, ברעה וגנותם. לאדם יש השגות שהן גבוהות יותר. מה קרה? מרבו מעשיך השם, כולם בחוכמה עשית. כל דבר שיש בו חוכמה הוא גבוה. ככל שהחוכמה שבו מושקעת בו היא גבוהה יותר, הוא קרוב יותר לבורא עולם. התהליך הזה מתחיל אצל עם ישראל, כן, בפסוקים. בנים אתם להשם אלוקיכם, כי עם קדוש אתה להשם אלוקיך. ובך בחר השם להיות עולם סגולה מכל העמים. כל הפסוקים האלה שמדברים עלינו, עם קדוש, עם קדוש. במה אנחנו קדושים? במה? במה? זה תהליך שהתחיל ביציאת מצרים. כשמצרים וכל העולם, כן, כקטר של כל העולם, הולכת במסלול של לא לקבל את דבר השם בעולם, עם ישראל מקבל את דבר השם כפועל בתוך העולם, הוא מתקרב אליו. זה תהליך של התקרבות, התנתקות ממצרים, מהתרבות העולמית הרגילה, והתקרבות לבורא עולם. עכשיו אנחנו מכנסים את מה שאמרנו עד עכשיו. הגויים, צריך לדעת, השורש של הטעות של הגויים, זה לא שורש שהוא מופקע לגמרי מהבנה נכונה. כן, בפסוק כתוב, כן, פן תישא עיניך השמיימה ותראה את השמש ואת הירח ואת הכוכבים, כל צבא השמיים, ונידחת והשתחווית עליהם. כן, תיזהרו עם ישראל לא לראות את ה... ולהשתחוות אליהם. אשר חלק השם אותם לגויים, את זה השם חלק לכל העמים, לא לכם. כן, קרא לכם את הפסוק. את השמש, את הירח, את הכוכבים, כל צבא השמיים, ונידחת והשתחווית עליהם, אשר חלק השם לוקח אותם לכל העמים תחת כל השמיים. ואתכם לקח השם להיות לו לעם נחלק היום הזה. הגויים, כן, רש"י אומר, חלק השם ולוקח אדם לכל העמים, אומר רש"י, לא מנען מלטעות אחריהם. הגויים, כשהם מסתכלים על הבריאה, על הטבע, הם יודעים שבורא עולם ברא את זה. רק הם אומרים, הוא ברא את זה שינהל את זה, והוא עזב את זה. הטבע בגימטריה, הכוזרי אומר את זה, הטבע זה בגימטריה אלוקים. כשהגויים נוטים אחרי הטבע ומנתקים את הטבע מבורא עולם, הם רואים את זה כמו משימה שבורא עולם נתן לטבע לנהל, אז הם פונים אל זה, עד כדי שהם עשו מזה עבודה זרה, עשו מזה אלוהות. הטעות של הגויים זה לא טעות שהיא מופקעת לגמרי מחשיבה, זה לא איזושהי דביליות. לא, יש פה איזשהו רציונל. רם על כל גויים השם, על השמיים כבודו, הוא ברא את הארץ עם מערכות רוחניות שינהלו אותה כגוף עצמאי, אז הגויים פונים אליהם. אבל הטבע הזה בסופו של דבר זה אלוקים. הטבע זה גימטריה אלוקים. אבל זה כבר רחוק מאלוקים. אנחנו אומרים, מי כאשם אלוקינו המקביל עכשיו את המשפילי לראות, הוא לא נתן לעולם איזושהי ישות רוחנית עצמאית שתנהל כל מה שקורה פה למטה. זה לגויים אפשרות לטעות, זה מטעה מאוד. כשאתה שומע דבר, זוכרים שאנו ילדים היינו משחקים, כן, יושבים בשורה, ואחד אומר שני מילה אחת בסוד, הוא נוטה שנייה לסוד, ברווח של 7-8 ילדים, אין שום קשר בין המילה הראשונה שיצאה למילה האחרונה שהיא הגיעה. ככל שרחוקים יותר מהמקור, מאבדים את המסר. מאבדים אותו באלף. נכון, מאבדים את זה. עם ישראל, אנחנו קשורים לבורא עולם כל רגע, כל שנייה. אצל הגויים, הטעות שלהם התחילה, הסוף שלהם היא טעות נוראית, אבל איזה התחיל, זה כשהם אמרו, בורא עולם שם, אנחנו פה עם מערכות רוחניות של פה, ואנחנו עובדים אותם, מה שהם רוצים. אתה עובד רחוק, אתה מאבד את הקשר. אתה מאבד את הקשר. הטעות קרובה. אשר חלק השם אלוקיך אותם לכל העמים תחת כל השמיים, אומר רש"י, לא מנען מלטעות אחריהם. אבל אתם לא ככה, אתכם לקח השם להיות לו עם נחלה כיום הזה. זה הכוונה, אין השם אל יראיו, למייחלים לחסדו. מי שקשור לבורא עולם, אז בורא עולם לא מונע את עצמו מלגלות לו. כי לא יעשה השם אלוקים דבר, כי אם גלה סודו לכל עבדיו הנביאים. אנחנו קרובים, כל הזמן קרובים. כי עם קדוש אתה להשם אלוקיך. והרמב"ן אומר, התהליך הזה מתחיל ביציאת מצרים. איפה? בפסוק, וישמע אלוקים את נאקתם, וישמע. ויזכור אלוקים את בריתו.
אז יש כאן שמיעה ויש פה זכירה. וירא אלוקים את בני ישראל ויש פה גם ראייה. אז יש כאן שמיעה, זכירה וראייה. שימו לב כמה מילים באותו משפט. וישמע אלוקים את נאקתם, ויזכור אלוקים את בריתו, וירא אלוקים את בני ישראל. והסיומת היא, וידע אלוקים. מה זה וידע? הוא רואה את עוניים, אני מבין. זוכר את הברית, אני מבין. שומע את כל צעקתם, אני מבין. מה זה וידע אלוקים? מה זה וידע? אומר הרמב"ן, ועל דרך האמת יש בכתוב הזה סוד גדול מסתרי התורה. זה ההקדמה שכשהרמב"ן כותב דבר כזה, כמובן זה קבלה, סוד. סוד גדול מסתרי תורה. לומר, כי עלה וקרב אותם אל הדעת. וידע אלוקים, הוא ראה את עוניים, הוא שמע את צעקתם, הוא זכר את בריתו, ולכן מה? וידע אלוקים. כמו וידע אדם את חווה אשתו. כן, זה קרבה, התחברות. אז הוא קירב אותם אליו. ההתחלה של היציאה, זה ההתחלה של יציאת מצרים. עם ישראל בתוך מצרים הוא חלק אינטגרלי מהמערכת המצרית, ממתת שערי טומאה. וברור העולם מתחיל לנתק אותה משם. זה ניתוח, ניתוח קשה. גוי מקרב גוי, במסות, באותות ובמופתים ובמלחמה. ברור העולם עושה דברים נוראים כדי לנתק את עם ישראל ממצרים. הם כולם עוברים אותו ניתוח, אבל המצרים מחליטים להיות בניתוח בצד הלא נכון של המנותח. ואילו היהודים זה בצד בעובר שיוצא. יוצא לאן? להתקרב אל בורא עולם. זה התחיל ביציאת מצרים. הסוף יהיה, והוא מביא את זה. על כן יאריך הכתוב בזה אחרי שאמר וישמע ויזכור, ונתפרש פסוק זה במדרשו של רבי נחוניה בן הקנה, ספר הבאיר. יש רבי נחוניה, תנה, רבי נחוניה בן הקנה. כן, אנא בכוח גדולת ימינך, תתיר צורה, קבל רינת עמך. זה תפילה של רבי נחוניה בן הקנה, ועל פי סוד. שם זה שם, נעליב שם אמבט, לא זוכר איזה שם זה. זה ספר קבלה, ספר הבהיר הוא נקרא. אז מה הרמב"ן, שם השורש על זה. השלב הבא אחרי יציאת מצרים, בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוקים על ההר הזה, שיא הקרבה תהיה בהר סיני. פנים בפנים דיבר השם אלוקים, השם ימחם מתוך ההר, בהר מתוך האש. פנים בפנים הכוונה היא כמו שאדם מדבר עם רעהו, לא דרך מסרים עקיפים. ישר דיבר, השם, שמענו את השם. בשופרות אנחנו אומרים בראש השנה, אתה נגלית בענן כבודך על עם קודשך, לדבר עמם, מן השמיים משמעתם קוליך, ונגלית עליהם, בגלל אותך מלכנו על הר סיני, ללמד לעמך תורה ומצוות. זאת אומרת, הקרבה הגדולה ביותר מגיעה באיפה? כשאנחנו מקבלים בעצם את הצופן, את התוכן של מה עושים בעולם הזה עם בורא עולם. תורה ומצוות. כל פעל השם למענהו. הקרבה הגדולה הזאת היא בעצם מדברת על ההשגחה הפרטית. ההשגחה הפרטית הכוונה היא אין השם אל יריו למייחלים לחסדו. אתה פונה אליו, הוא פונה אליך, אתם קרובים. כל שיר השירים ישקעו מנשיקות ביו, נראה זה עוד רגע. זה קרבה בינינו לבין בורא עולם, זה הכוונה ההשגחה הפרטית. בורא עולם צופה ורואה הכל, לא רק אותנו. אבל אלינו הוא קרוב, אנחנו קרובים אליו, קרובים. אומר המדרש, כי השם ייתן חוכמה מפיו דעת ותבונה. זה פסוק במשלי. אומר המדרש על הפסוק הזה, כי השם ייתן חוכמה למי שהוא אוהב מפיו דעת ותבונה. אז הוא נותן לו מהפה שלו, פה אל פה. רבי יצחק ורבי לוי, אחד אמר למה הדבר דומה? לעשיר שהיה לו בן, בא בנו מבית הספר. מצא תמחוי לפני אביו. וואי, זה כלי, אבא אוכל, ושקערה עם אוכל. נתן אביו חתיכה אחת ונתנה לו. ככה אבא חתיכה, אמר, בוא, מה, בוא תאכל. מה עשה בנו? אמר לו, איני מבקש אלא מזה שבתוך פיך. אמר, אבא, אני רוצה מה שיש לך בפה, אל תביא לי מהצלחת. אני רוצה משלך, אני טוב. ולמה? על שהיה מחבבו נתן לו מתוך פיו. האבא נותן לו. למה? מה זה בא לבטא? קרבה. מפיו דעת ותבונה. כשהקדוש ברוך הוא נתן את התורה, פה, כן, הקדוש ברוך הוא דיבר אלינו, אתם שמעתם, אומר משה רבינו, אתם שמעתם כל אלוקים מתוך הארץ, אתם שמעתם את בורא עולם מדבר אליכם. אנוכי השם אלוקיך מפי הגבורה, נאמרה. לא על ידי מתווך, לא על ידי משה רבינו, זה מראה על קרבה. כי השם ייתן חוכמה, מפיו דעת ותבונה. כאילו בכל מהפה שלו רוצה אלינו, בלי תיווך. דבר אחר אתה מוצא, בשעה שעמדו ישראל על הר סיני לקבל את התורה, היו מבקשים לשמוע הדיברות מפי הקדוש ברוך הוא.
הם ביקשו ממשה רבינו, אנחנו רוצים תורה, אבל שהשם יגיד לנו אותה. אמר רבי פנחס הכהן בן חמה, כמו שכתוב, ישקני בנשיקות פיו. הקרבה הכי גדולה, כן, בין בעל לאישה, זה נשיקה עם הפה. חברים לא מנשקים אחד את השני פה אל פה. משקים על הלחי, משקים את היד. פה אל פה זה תמיד מראה קרבה של בעל ואישה. הקרבה הכי גדולה זה פה לפה. ישקני מנשיקות פיו, זה הקדוש ברוך הוא, את החיבה הראה לנו איפה, הציע קירוב, כן? כל שיר השירים, זה הקדוש ברוך הוא בעם ישראל, קרבה גדולה. זה סוד ההשגחה הפרטית. אנחנו קרובים אליו, אנחנו איתו ביחד כל הזמן, כל הזמן. אז נכון, כל הבריאה כולה זה לא גלמים, כן? גויים, זה צלם אלוקים. אבל לא קרובים כמונו. שאר כל הבריאה זה גם לא צלם אלוקים. מה זה גולם? זה עובד על אוטומט? לא, יש להם מטרה, הם באו, יש להם רצונות, יש להם חשקים, ויש להם גם דין. הם גם עומדים בדין על מה שהם עושים. הכל טוב ויפה. אבל זה דרגות, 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 דרגות. אנחנו נמצאים באיזשהו מקום, זה מחייב גדול. בראש הפירמידה, מה הבחינה הזאת? שאנחנו קרובים, כי אנחנו עושים, אנחנו... אין השם אל יריו למייחלים לחסדו. אנחנו מייחלים אליו, אז הוא פונה אלינו. זו קרבה הדדית. אומר המדרש, רבי יהודן בשם רבי ישמעאל בר נחמן, משל למלך שהיו לו פרקסין, פרקסין זה הלבשה תחתונה, היה מקרא לזה גופייה, והיה מצווה את עבדו ואמר לו, קפלו ונערו ותן דעתך עליו. אמר לעבד שלו, תשמע, הבגד הזה תקפל, תסדר אותו כמו שצריך. אמר לו עבדו, אדוני המלך, מכל פרקסין שיש לך, אתה מצווה אותי אלא על זה? למלך יש מלא גרדרובה, בדיוק את זה, מה... אמר לו שאני מדביקו לגופי, אמר לו את הבגד הזה אני שם על הגוף ישר, את זה תשגיח. שער בגדי זה עוד בחוץ, זה ממש קרוב אליי, תשגיח עליו. כך אמר משה לפני הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם מ-70 אומות אבטנטיות, אבטנטיות בלטינית הכוונה היא אימפריות. יש 70 אימפריות, 70 אומות בעולם, אומות גדולות, מפותחות. שיש לך בעולמך, אתה מצווה אותי אלא על ישראל, דבר אל בני ישראל, דבר אל בני ישראל. דווקא ישראל, מה, יש 70 אומות גדולות, מפותחות, מה קורה פה? אמר לו שהם דבוקים לי, הם קרובים אליי. לכן אני מדבר אליהם, זה העניין. זה שאמר הכתוב בירמיהו, פסוק בירמיהו, כי כאשר ידבק האזור אל מותני איש, כן הדבקתי אליי את כל בית ישראל ואת כל בית יהודה נאום השם. כמו שהאזור, כן, החגורה היא מהדקת את הבגד אל הגוף. כך אומר הקדוש ברוך הוא, כך עם ישראל קרובים אליי, דבוקים בי. להיות לי לעם ולשם ולתהילה ולתפארת. אז ככה פרטית הכוונה, אנחנו קרובים, קרובים, זה מחייב אדיר. זה מחייב אדיר. ולא תתאמו את נפשותיכם מכל השרץ, בכל השרץ הרומס על הארץ. ככה חומש ויקרא. כי אני השם המעלה אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוקים. אל תאכלו שרצים, כי אני השם המעלה אתכם מארץ מצרים. חז"ל מיד תופסים פה את המילה, מה זה המעלה אתכם? המוציא אתכם תמיד כתוב. המוציא אתכם מארץ מצרים. פה פתאום כתוב, בלא להיטמע לשרצים, המעלה. למה כתוב כאן מעלה? בכולן כתיב והוצאתי, וכאן כתיב המעלה. תנא דבר רבי ישמעאל, אלמלא לא העליתי את ישראל ממצרים, אלא בשביל שאין מטמאים בשרצים כשאר אומות דיים. והוא לשון מעלה. אומר הקדוש ברוך הוא, אל תטמאו את הנפש שלכם באכילת שרצים. אל תטמאו בזה. כי אני השם מעלה אתכם מארץ מצרים. כי ביכול אומר ברור עולם, אם מכל התרי"ג מצוות, רק היה דבר הזה שאתם לא כמו, לא כמו הגויים אוכלים מכל הבא ליד. אתם לא מטמאים את עצמכם בדברים הפחותים האלה, רק בשביל זה היה שווה. כי זה מעלה לכם. אתם לא כמו כולם. התורה כשאנחנו מצווים בה, היא מראה שאנחנו לא כמו כולם קרובים יותר. יש כללי טקס איך הולכים ברחוב, יש כללי טקס איך מתנהגים בבית, יש כללי טקס כשאתה מגיע לפני ברחוב איפה שהמלך גר, יש כללי טקס כשאתה נכנס לתוך פלטין של מלך, ויש עוד כללי טקס מוקפדים עוד יותר כשעומדים מול המלך. אנחנו הפנימיים, אנחנו קרובים. הקרבה הזאת היא שוברה בצידה, זה התחייבות אדירה, אתה קרוב למלך, אתה קרוב. זה... ובורא עולם אומר, אני הבאתי אתכם אליי, אליי הכי קרוב שיש, אתם דבוקים בי. זה ההשגחה הפרטית. הסבא מקלם תמיד היה אומר,
כלב יכול לאכול בשר מקולקל, לא יקרה לו כלום. הקיבה שלו באופן טבעי יודעת להתמודד עם זה. מי שמסתכל בעולם הטבע יכול להיות פיל, כן, לגמור פיל זה לקבוצה של הריות, זה לוקח שבועיים, שלוש, הבשר מעלה כבר מתחיל להבאיש. אדם היה אוכל דבר כזה, זה הרעלת קיבה על המקום. הריות אוכלים את זה, הם אוכלים את זה עד גמירה, עד הסוף. כשהם גומרים, אתכם מגיעים הצבועים, מגיעים כל שרשרת המזון. יש להם קיבה שיודעת להתמודד עם זה. לנו אין קיבה שיודעת להתמודד עם דברים מקולקלים, אנחנו עושים אוכל טרי. אוכל טרי, מאוד חשוב, לשמור על הבריאות. זאת אומרת, אתה לא אריה, אתה לא כלב, אתה לא צבוע, אתה יצור אחר. זה נכון לקיבה הגשמית שלך, וזה נכון לכל המזון שאתה אוכל לבחינה הרוחנית שבו. אתה לא אוכל מה שכלב אוכל. כלב יכול לאכול מכל הבא ליד. מבחינה רשמית זה לא עושה לו שום דבר, וגם מבחינה רוחנית זה לא עושה לו שום דבר, הוא יישאר כלב. אבל אם אתה רוצה להיות אדם קרוב, אדם קדוש, המעלה אתכם, מעלי לכם, אל תתמו את נפשותיכם בכל השרץ. תשגיח מה אתה שם בתוך הפה. וסביביו נסערה מאוד. פסוק, מלמד שהקדוש ברוך הוא מדגדק עם סביביו אפילו כחוט השערה. אצלנו כשיש לנו מקורבים, אנחנו עושים פרוטקציות, מעבירים, לא נורא, יאללה, קרוב. אצל הקדוש ברוך הוא זה לא ככה. הקדוש ברוך הוא מדגדק עם הצדיקים בכחוט השערה. אתה רואה שאדם שהוא אדם פשוט, בכלל ברור העולם לא יבוא איתו חשבון על כל מיני דברים שהוא עשה, כי הוא לא מבין. אבל אתה צדיק, אתה קרוב, אתה נעלה, אתה חכם יותר, אתה מבין יותר, אתה קדוש יותר, אתה אור יותר, נעלה יותר, עדין יותר. התביעה אליך היא בהתאם. ההשגחה הפרטית זו תביעה אדירה עלינו, לא פינוק אינסופי. זה גם פינוק אינסופי, להיות קרוב לבורא עולם. מי שמרגיש קרבת אלוקים. כי מי גוי גדול אשר לא אלוהים קרובים אליו כהשם אלוקינו בכל קוראינו אליו. אנחנו קרובים, אין אף גוי שיש לו אלוהים קרובים כמו שלנו, בורא עולם קרוב אלינו. לקרבה הזו, איך אומרים, יש לה את השני הצדדים. אז היום בעצם אנחנו דיברנו על שני חידושים שהם גדולים. החידוש הראשון זה לא להסתכל על הבריאה כמו איזשהו גולם אוטומט, מכונה משומנת שעובדת בצורה מופלאה. זה משהו חי. משהו חי, משהו מרגיש. אבן מקיר תזעק. יש פסוקים כאלה. זה הכל, גם לדומם יש הרגשות. יש להם עולם רוחני, פעיל, תוסס. לא כמו האדם. לאדם יש צלם אלוקים. יש לו הבנות צריך להיות עדינות יותר. האדם זה משהו אחר. יהודי, גוי, לא משנה. עם ישראל, בתוך העולם שלה, יש לו הבחנה עוד יותר עדינה. הוא יותר קרוב. מה קרה? כי הוא בחר להתקרב. היו כאלה בשבי במצרים, לא רצו לצאת. יהודים לא רצו לצאת, מתו שם. זה לא שזה פרוטקציה, זה הייתה עבודה. הייתה עבודה קשה. אברהם אבינו בעצם ניתק את הקשר שלו עם כל העולם, אברהם העברי. כל העולם כולו מן העבר האחד, ואברהם מן העבר השני. פותח דרך חדשה, 10 ניסיונות נתעשה אברהם אבינו. אנחנו הבנים שלו, כדי להיות שווים לעיקרות אברהם, בני אברהם, אנחנו צריכים להיות לנו משהו מהדבר הזה, לדעת להתנתק מכל מה שהעולם מציג, ולהיות כמו אברהם העברי, שכל העולם כולו מן העבר האחד, ואני מעבר השני, לא שם. אני בצד של בורא עולם. וזה אברהם, וזה יצחק, וזה יעקב, ואחרי זה השבטים, ואחרי זה יורדים למצרים, ושם נטמעים בתוך התרבות המצרית, ואז עוברים ניתוח כירורגי גדול. העולם כולו עובר ניתוח כירורגי. כשזה מתחיל בעשרת המכות ונגמר בקריאת ים סוף, ושם יש הבחנה ברורה, אלה של ראתה שפחה על הים, מה שלא היה חזקאל בן בוזי, ואלה שעמדו שם ולא ראו כלום, רק ראו את עצמם, אלה טבעו בים. וזה שלב, בשלב שמקרב אותנו הלאה אל בורא עולם. כן? תורה ומצוות חוקים, אותנו לימדת. יש פה קרבת אלוקים. מהפה שלו אלינו. פה אל פה, ממש פה אל פה. ישקני מנשיקות פיו. אנחנו קרובים, זה השגחה פרטית. השגחה פרטית לא לטעות, זה רואה אותנו, ויש כאלה שהוא לא רואה אותם, כי הם תחת השגחה כללית. זה השכל לא יכול לתפוס דבר כזה, בורא עולם חיה את הכל. אין שום דבר שזז בלי שבאותו שנייה בורא עולם קבע את זה. אלה הם שני חידושים אדירים. ועכשיו אתם תראו שכל זה כתוב בסידור.
עד כמה שמעתי לכם זה רבי רוחם. היום במאיריב פללתי ערבית. אמרתי, זה ממש כתוב בסידור. אנחנו מתחילים, כן? ברכות קריאת שמע של ערבית, אבל זה גם בשחרית נמצא. ברוך אתה השם, שבדברו מעריב ערבים, בחוכמה פותח שערים, ובתבונה משנה עתים, ומחליף את הזמנים. כל הברכה הראשונה מדברת על הבריאה. איזה בריאה, איזה בריאה, איזה בריאה. מה הברכה השנייה? אהבת עולם בית ישראל עמך אהבת. אבל אנחנו זה לא... זה נפלא. חוכמה ותבונה. ברור עולם אין מילים, בריאה, הפקת ענק, פגז. פגז, דברכים על זה, ברכה ראשונה. אבל בלי להמעיט מכבוד הבריאה, אהבת עולם בית ישראל עמך אהבת. אנחנו זה משהו אחר. למה? תורה ומצוות חוקי ומשפטים אותנו לימדת. כתוב בסידור. אותו דבר בבוקר. ברכת יוצר המאורות. כן, המחדש בטובו יכולים תמיד, כן. יוצר אור, אנחנו מברכים שמה, יוצר המאורות, יוצר המאורות, ברכה שלמה. ואז מה? אשכנזים יגידו, כן, אהבה רבה אהבתנו, ספרדים יגידו, אהבת עולם בית ישראל, שוב, אהבת עולם. למה? תורה המצוות, בעבור אבותינו שבטחו בך, ותלמדם חוקי חיים. כן, תכוננו, תלמדנו, אנחנו, יש בריאה נפלאה, נפלאה, בורא עולם, זה אחרי פסוקי דזמרה ששארנו שם, ואחר כך יוצר המאורות, ברוכות, מברכים על זה, על הבריאה הנפלאה. אבל אנחנו פאזה אחרת, למה? כי אנחנו קרובים, משקנו מנשיקות פיו. כשאתה מבין את הקרבה הזאת, זה בעצם כל זה הקדמה למה? זה לקבלת עול מלכות שמיים, אומר לנו הרי הראש, קראנו את זה מקודם. מי שלא מאמין באשר הוצאתיך מארץ מצרים, גם באנוכי השם לא מאמין. אפשר לנתק. שמע ישראל השם, אלוקינו, אנחנו לא כמו הגויים שאומרים רמה על כל גויים השם, אבל אין אלוקינו, אצלם זה רק השם, על השמיים כבודו. אנחנו מי כהשם אלוקינו, שמע ישראל השם אלוקינו. אנחנו פה, רואים בכל דבר יד השם, אנחנו קרובים אליך. הקדוש ברוך הוא לא עושה דבר, גילה סודו אל עבדיו הנביאים, אנחנו קרובים פה אל פה, ממש פה אל פה, שקני בנשיקות פיו, אנחנו הולכים בכל רגע, בכל שנייה. אחרי זה ספר מוסר מהלך לשמוע, כן, שמעתי משפט אחד שאמרה האמא, בעלה הבית חולים שוכב, זה מה הפיגוע ביום שישי, הוא עוד לא יודע מה קרה עם הילדים שלו. יש לה בבית שני ילדים, היא אומרת, הם בטראומה, כי הם ראו את שני האחים שלהם מתים. והם ראו, כן, את האבא שלהם פצוע. הם היו שם. זה לא מחזקה לצפייה. והם בבית, איתה. עכשיו, לא רק שהם בטראומה, יש לה בבית עוד גם בנות, שהם עכשיו איתה ביחד, גם כן עכשיו לעכל את מה שיש. שני האחים, והם ראים את התמונות שלהם מתוקים מדבש. ממש. דודי ירד לגנו לערוגות הבוסה, ממש, ללקוט בשושנים, שושנים יפות כאלה לקח. בורא עולם. ואומרת, בעלי, התחילה לבכות, הוא שוכר בבית חולים, עוד לא יודע בכלל. עוד לא סיפרו לו, עבר ניתוח קשה. עוד לא סיפרו לו בכלל שהוא שיקל שני בנים. הוא עוד לא יודע. ומי אומרת, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו את הכוחות. היא אומרת, אבל הקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנה. פה היא מפסיקה לבכות. והוא לקח אותה בחזרה. זה שלו. השם נתן, השם לקח. באיזו שלווה. רואים פה את הקרבה. אין כעס, אין טרוניה, אין משבר אמון, אין צרכות. כל בכזה, כן, זה כל מה שאנחנו מדברים, זה, רואים פה את הקרבה. ישקני מנשיקות פיו. ישקני מנשיקות פיו, כל כך קרוב, כל כך מתוק, אז לא מבינים הכל. אבל אנחנו, ואנחנו יתומים. יש לנו אבא גדול שבשמיים, הוא איתנו, מרחם, הוא קרוב אלינו. זה השגחה פרטית. היא אומרת, זה מאיתו קרה. אלה אומרים שזה השם, זה השם, הערבי השם. זה טלי גוטליב אומרת שחיות השמה. ביבי אומר, הערבי השם. ואנחנו אומרים, מה עכשיו השם? השם הוא בשמיים. אף בן אבלה לא יכל לגעת באף שערת ראש של יהודי בשמיים נגזר קודם לכן כך. למה נגזר? אנחנו לא יודעים.
כל אחד צריך את העבודה העצמית שלו לחשוב מה הוא צריך להשתפר. אנחנו קרובים לבורא עולם, זה מה שיש. זה מה שיש, קיבלנו תורה, קיבלנו מצוות, אנחנו קרובים, אנחנו קרובים. וככל שאנחנו גדולים יותר, קרוב השם לכל קוריו ולכל אשר יקראו באמת. לא כתוב שהשם עושה את כל מה שאנחנו רוצים. אבל אפשר להרגיש את הרגשה של הקרבה, וכשאתה קרוב לבורא עולם, אתה יכול לסמור עליו. הוא יודע למה הוא עשה, אז מה אתה בלחץ? זה לא נוח לי. אבל כנראה זה גם לטובה, מה זה כנראה? זה בטוח. האבא יעשה משהו על הילדים שלו. עושים תפקידם. הכל מקבל צורה אחרת, זה לא שזה פחות כואב. כואב לאמא, איבדה שני ילדים. כל מי שרואה את זה לא יכול להישאר שלב. כל מי שרואה את זה לא יכול להישאר, ברור שכואב לה. אבל זה יושב, כן, על, על כזה, קוראים פה, זה קידוש השם גדול, מה שהיא מדברת, וזה קדושת עם ישראל, כי עם קדוש אתה להשם אלוקיך. כי בך באחר השם. אנחנו קרובים, ככה מדברת אישה שקרובה לבורא עולם. היא קרובה אליו. וממש, בסידור. זה הפרומו, זה ההקדמה לקבלת עול מלכות שמיים. שמע ישראל השם אלוקינו. לפני כן אמר, אהבת עולם, תורה ומצוות חוקים אותנו לימדת. אנחנו קרובים אליך, אנחנו מדברים, מדברים איתך, מדברים. אתה דיברת אלינו ישר. ההקדמה לשופרות, אתה נגלית על עם קודשך. אתה נגלית אליהם. הראית את עצמך לעם ישראל, והעם רואים את הקולות. זו תפיסה אחרת לגמרי. זו תפיסות שהן עדינות מאוד, אבל מי שיודע להטמיע אותן, כן, מהוועדת האלה, השבות האלה בביך, כן, אני אביא לכם פה עומס של חזלים, פסוקים וחזלים ורישוינים ואחרינים. כן, זה חשוב. הכל כתוב, הכרות שהכל כתוב, שום דבר לא אומר, כאילו מליבי. כל זה אומר רבי רוחם לבוביץ', הוא אסף את הכל, לא אני, מה אני אמרתם שלי. אבל הוא אומר פה אמירה גדולה, אמירה משמעותית, זה הסתכלות אחרת על כל הבריאה. פתאום שירת האזינו, ברכת המאורות, כן, אהבת עולם, פתאום הכל זה, זה דיבור אחר של תפילה. וזה כל יום, כל רגע. כל מה שניתר, שנותר לנו זה לחזור, תמיד להתכנס אל הציווי של התורה, וידעת היום, וידעת זה קרבה, והשבות האלה בבריך, כי השם הוא האלוקים, בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת, אין עוד. חזק וברוך.